הפשע והרשע של הפמיניזם המודרני. אני רוצה להניח תפילין בכלא. חייבים לכבוש לפחות עד ביירות. רבותיי, אתם מגעילים וזה. ב-4 בינואר 2023, שישה ימים לאחר השבעת ממשלת ישראל ה-37, הציג שר המשפטים וסגן ראש הממשלה יריב לוין, תמיכת ראש הממשלה נתניהו, את תוכנית ההפיכה השלטונית המשיחית, או בשמה המכובס, רפורמה משפטית. אני משיק היום את השלב הראשון של רפורמת המשילות, שתכליתה חיזוק הדמוקרטיה, שיקום המשילות, השבת האמון במערכת המשפט והשבת האיזון בין שלוש רשויות השלטון. ישראל הליברלית הוקטה בהלם, שכן יישום התוכנית משמעותו ריסוק הדמוקרטיה המהותית בישראל והפיכתה לדיקטטורת רוב משיחית. מי שפחות הופתע, לשון המתה, הוא הרב ישוע שפירא. ראש ישיבת ההסדר רמת גן. הוא הציג את עיקרי התוכנית לחניכיו כבר בפברואר 2020. מיד עם הקמת הממשלה, אם נזכה ל-61, כל דיקטטורת בג"ץ יועמ"שים תחזור למקומה הנכון. הרוב ישלוט, ולא איזה מיעוט במגדל השן שחושב שהוא נאור. זה לא כל כך קשה. הכנסת יכולה להחליט מי זה הוועדה למינוי שופטים, היא יכולה להחליט שיש עוד 10 שופטים מעבר למה שיש היום בבג"ץ, היא יכולה להחליט מי קובע מי יהיה הנשיא הבא, ולא שיטת הסניוריטי הנהוגה כרגע, להחליף נשיא, להחליף ופק פק פק פק, להפריד את היועץ המשפטי מתפקיד התובע הכללי, חוק התגברות, כמה, הכל מוכן, עד הסעיף קטן האחרון, הכל מוכן. כן. כבר ב-2020 הכל היה מוכן, עד לסעיף הקטן האחרון. ומה יקרה אז, אתם שואלים? בבקשה. ואז יקרו שני דברים. ביחס לארץ ישראל, אנחנו כל אדם פעלנו עם הזיקים. את הערבים היינו יכולים להעיף בכל מיני צורות שבעולם. ודעת המדינה, מה, החצוף הזה מרמת גן, ראש העיר, הוא יחליט אם יש את החומרה הציבורית או לא? אם לא יהיה לך אימת יועמ"ש בג"צים, אתה מחוקק חוק שראש עיר לא יכול להחליט אם יש את החומרה הציבורית או לא. שפירא מתכוון כמובן לתחבורה ציבורית בשבת. הנה כי כן, כל התורה כולה על רגל אחת. הרפורמה המשפטית היא הלכה למעשה הגדרה מכובסת להפיכה משטרית משיחית, שכל מטרתה היא לקדם את החזון המשיחי, להכיל את התורה כחוקת המדינה ולכבוש את כל שטחי הארץ המובטחת. שפירא מהדהד את המבט המשיחי, לפיו מדינת ישראל נמצאת בשלב המעבר הגאולי, בתפר שבין תחיית החול לתחיית הקודש, שבין משיח בן יוסף למשיח בן דוד. אנחנו כבר יודעים, על פי המשנה המשיחית לגאולה שני שלבים, חומרי ורוחני. ראשון יבוא משיח בן יוסף, שהוא המשיח החומרי, ויקים את התשתית הפיזית של הגאולה. אחריו יבוא משיח בן דוד, שהוא המשיח הרוחני, ויקדש את החומר. כלומר, יחיל את חוקת התורה על המדינה, ויכבוש את כל שטחי הארץ המובטחת. משיח בן יוסף, אם כן, אמון על תחיית החול, ומשיח בן דוד על תחיית הקודש. חסידות הרב קוק מזהה את הציבור שעוסק בהקמת ישראל היהודית והדמוקרטית, ובפרט את הציבור הליברלי והחילוני, כמשיח בן יוסף. בהתאמה, היא מזהה את חסידיה ואת הציבור שעוסק בחיבור התורה למדינה בכלל, כמי שמקדמים את משיח בן דוד. מנקודת מבט זו, ההפיכה השלטונית המשיחית היא מלחמת השחרור של חסידות הרב קוק מישראל הליברלית. הרב ישראל צבי טאו, ראש ישיבת הר המור ומנהיגה הרוחני של מפלגת נועם, פרסם פקודת שחרור משיחית כבר בשנת 2019, ביום העצמאות ה-71 למדינת ישראל, בחוברת בשם האומץ לעצמאות. טאו מתייחס בחוברת למציאות הליברלית חילונית וקובע כי אנחנו נמצאים במצב בו הצורה הלאומית החילונית הולכת ונחלשת, הולכת ומתנוונת, והרעיונות והתרבות מושפעים מהתרבות הכללית, מאמריקה ואירופה הגוססת. טאו הוא כנראה אדם משפחתי, ולכן הוא קובע גם כי הם כבר הכשירו סטיות מין, ועכשיו הם עמלים על הכשרת עריות בתוך המשפחה, קשרים בין אמא ובן, אבא ובת או אח ואחות, וגם על משקף בהמה כבר מותר לדבר, סוף ציטוט. בהמשך הוא מצביע על המושכים בחוטים. יש כאן ניסיון חסר אחריות
לתכנת מחדש את החברה האנושית. ניסיון זה נעשה על ידי אנשים בעלי צווארון לבן שנמצאים מאחורי הקלעים. והכל מוביל את טאו למסקנה הבאה. טעות היא לומר שכפי שהרב הלך עם רוחה של התנועה הציונית שהייתה הרוח השלטת באותה תקופה, כך עלינו ללכת עם רוח הזמן שלנו. הרב זה כמובן הרב אברהם יצחק הכהן קוק, והמסר ברור. בשלה העת לצאת למלחמת קודש תרבותית נגד ישראל הליברלית, שכן זו נשלטת על ידי סוכני תרבות המערב, ובשפתו אנשים בעלי צווארון לבן שנמצאים מאחורי הקלעים ומתכנתים את הציבור היהודי בישראל לתפיסת עולמם. ואם זה מזכיר לכם דברים דומים ששמעתם בצורה כזו או אחרת בעבר, אתם לא טועים. ואם לתרגם את המסר לשפה המשיחית, אזי חמורו של משיח הפך לאבן ריחיים על צווארו. עם פרסום ניסיון ההפיכה המשטרית משיחית פרצה המחאה, והרב שפירא, הוא לוקח את המבט המשיחי, מכיל אותו על המחאה ומגביר עם ארמלוס הרשע. ארמלוס הרשע מופיע בתורת אחרית הימים היהודית כמלך רשע, שר צבא הערב רב, שלפי כמה מקורות הוא גם בנו של השטן. ארמלוס הרשע יעלה לארץ ישראל, יפגע במשיח בן יוסף, ובתגובה משיח בן דוד ינקום בו. רגע, אבל מה הקשר בין תורת אחרית הימים היהודית, ארמלוס הרשע והמחאה? ובכן, לשיטת שפירא, אנשי המחאה שנתפסים כדבוקים במשיח בן יוסף הורעלו על ידי ארמלוס הרשע, שהוא תרבות המערב. ואיך הרעל של ארמלוס פועל? איך פועלת תרבות המערב? שאלה מצוינת. והתשובה? על ידי שאלת מי בראש? אם הם בראש, הם יכולים להיות קצת חרדים במדינה. יציקו להם יותר, יציקו להם פחות. זה לא קץ הדמוקרטי. אז עכשיו זה מובן. ארמלוס הרשע הרעיל את משיח בן יוסף, וזאת הסיבה למחאה. ואם נעזוב לרגע את הסיפור של הבן של השטן, הרי ששפירא מהדהד את המבט המשיחי, לפיו המחאה היא ביטוי למלחמה שמנהלת תרבות המערב נגד המגמה האלוהית שמקדמת את הגאולה בארץ הקודש, ובתמונה הרחבה יותר למאבק שמנהלת הנצרות ביהדות. שום קשר למשילות. בשבעה באוקטובר, השבת השחורה, החלה מתקפת הפתע של החמאס. רב יגאל לוינשטיין, ראש מוסדות בני דוד, לא ממתין. שבועיים אחר כך, בעוד ישראל סופרת את מתיה, פשוטו כמשמעו, הוא כבר יודע למה. איך הגענו לטרגדיה כזאת? 400 יהודים נשחטים? זו כמובן שאלה רטורית. כל הערך של העם היהודי זה האמונה הדתית שלנו והציונות. בלידתה הכריזה, אנחנו בורים עם חדש, מפרידים את הדת מהמדינה, את הסלומי הציוני הוא חילוני. אין לו קשר לתורה, לייעוד, משיחיות זה גזענות, משיחיות זה פנאטיות, שאצלנו משיחיות זה הייעוד של העם היהודי, אצלנו משיחיות זה הטוב האלוקי שמתגלה בעם ישראל. כל התפיסות האלה הן מערערות את צדקת דרכנו, מקרינה על הרוח הלאומית שלנו, וממילא אתה נמצא במצב שאתה קם יום אחד בבוקר, ביקת הרוח מולידה את הזעקה הנוראה של מי אחינו הזועקים מן האדמה. לא אחד ולא שניים, 1,400 דמים הזועקים מן האדמה. הזעקה היא מחרישת אוזניים. אין מקום לבלבול. לוינשטיין מהדהד את המבט המשיחי, לפיו האסון נגרם בגלל ישראל הליברלית שמפרידה בין דת למדינה, ולכן מעכבת את התקדמות המגמה האלוהית הגאולית, ובכך פוגעת בחוסן הלאומי. רוצים לראות דוגמה? בבקשה. למשל, אנחנו לקחנו את ארץ ישראל ביד, ונתנו אותה לעזתים. מה קורה? בום, חזרה אלינו, בכוח, יוחסת אותנו, ככה. חשבנו שנברח ממנה, חשבנו שנפגוד בה. בעברית קוראים לזה להתנתק. זה הרב ברוך סלי. הוא ראש מדרשת אוריה, והוא גם סגן אלוף במילואים. בואו נמשיך.
אתה לא יכול להתנתק. אתה תצא ותברח ותבגוד בעזה, היא תבוא אחריך. הנה, 50 שנה מלחמת יום כיפור, חזרנו. וזה בא מתוך מוות קשה. השאלה, אם אנחנו יודעים כמו אברהם אבינו, להפוך את המוות הזה לפרשת חיי שרה. להפוך את זה לאחיזה בארץ ישראל. עכשיו תיבנה ארץ ישראל יותר גדולה. הנה ככן, דבר דבור על אופניו. סליי, כמו חבריו לחסידות הרב קוק, מהדהד את המבט המשיחי, לפיו מדינת ישראל נמצאת בתוך תהליך של מגמה אלוהית גאולית, ומי ששם מקל בגלגליה הוא בוגד, וסופו שישלם על כך מחיר דמים יקר. ולאן פנינו מועדות, אנחנו שואלים. אז ניתן לרב שמואל אליהו, אביו של שר המורשת ורב העיר צפת, להדריך אותנו. הפתרון הטוב בשבילהם, שהם יעזבו את ארץ ישראל. כל עוד הם יושבים בארץ ישראל, הם הופכים להיות רעים יותר מיום ליום. זה לא מקומם. קח את הפלסטינאים האלה, שים אותם בדרום אמריקה, תראה איך הם נרגעים. שוב, אין מקום לספק. אליהו מהדהד את היעד המשיחי. טרנספר מרצון של תושבי עזה ויהודה. נסכם. נקודת המבט המשיחית, קו ישר של סיבה ותוצאה מחבר בין ניסיון ההפיכה השלטונית המשיחית, המחאה, האסון והמלחמה. ההפיכה השלטונית נתפסת כמלחמת השחרור המשיחית מאזיקי הערכים הליברליים, שכן היא תאפשר גם להכיל את חוקת התורה למדינה וגם לכבוש את כל שטחי הארץ המובטחת. המחאה לפיכך היא מאבק של הציבור הליברלי נגד קידום הגאולה, ובתמונה הרחבה יותר, מאבק של הנצרות ביהדות בניסיון למנוע את שיבת השכינה לארץ הקודש. מנקודת מבט זו, האסון והמלחמה הם תשלום הדמים שאנו משלמים על הבגידה, גם באדמת ארץ הקודש ובתוכנית ההתנתקות בפרט, וגם בקידום מדינת התורה ובתקופת המחאה בפרט. בתמונה הרחבה יותר, מאבק של הנצרות והאסלאם נגד שיבת האל לציון. תשלום אדמים הוא אפוא ענישה אלוהית, ואם תרצו הדרכה אלוהית, שכל מטרתה להחזיר את העם היהודי ואת מדינת ישראל בפרט לפסי הגאולה. ברור לכן שכל הסדר מדיני שלא יוביל ליהוד עזה וטרנספר מרצון של העם הפלסטיני מנוגד לרצון האלוהי וסופו שיוביל למרחץ דמים נוסף. מכאן גם נגזר היחס לחטופים, שהרי כל הסדר שיאפשר לפלסטינים לחזור לבתיהם או ימנע את יהוד עזה רק יעלה את מחיר הדמים. בעברית, אין עם מי לדבר. ואתה, מי שפנה היום, נסכם בכמה מילים גם את הסדרה כולה. חסידות הרב קוק הכריזה מלחמת קודש נגד ישראל הליברלית. משנתה היא המנוע האידיאולוגי שמניע את ההפיכה המשטרית משיחית גם אם מאחורי הקלעים. ומחולליה הם חיל החלוץ שמנהיג, מנחה ומוביל את הכוחות השונים בחברה הישראלית שפועלים למוטט את הדמוקרטיה המהותית בישראל. על חורבות ישראל היהודית והדמוקרטית הם יקימו דיקטטורת רוב משיחית שתסלול את הדרך להגשמת החזון המשיחי לייסד בישראל מדינת עליונות יהודית שהתורה חוקתה. משכך, הגשמת חזונה של חסידות הרב קוק מתחיל בקיצה של ישראל הליברלית. אין ביחד ננצח. מכל הסיבות האלה חשבנו שנכון להביא לידיעת הציבור, הליברלי והחילוני בפרט, את עקרונות משנת חסידות הרב קוק, בבחינת דע מאין באת, לאן אתה הולך, ולפני מי אתה עומד לתת דין וחשבון. תם ולא נשלם.